הסיסמה שלנו היום, הם עוקרים ואנחנו שותלים. חברים, כל אחד ילך לקחת שתילים. לא, לא, שם למעלה. אך הולכים השותלים, כל מלבד ביד. שלושה אוטובוסים מלאים באזרחים ישראלים הגיעו ביום שבת לטעת עצי זית, במקום בו נחרטו ונשרפו אלפי עצים של תושבי הכפר קפין בחסות הכיבוש. אדמותיו החקלאיות של הכפר קפין הן על גבול הקו הירוק, לא רחוק מטול כרם. הפעם זו אינה הקרן הקיימת לישראל, אלא פעילות של סולידריות עם שכנינו, שאדמותיהם נגזלו עקב הקמת גדר ההפרדה. מאז תחילת האינתיפאדה השנייה נעקרו, נחרטו ונשרפו מאות אלפי עצי זית ופרי על ידי כוחות הביטחון במסגרת הקמת גדר ההפרדה ובידי מתנחלים שעשו זאת במזיד מבלי שכוחות הביטחון נקפו אצבע למיגור התופעה. הבעיות המרכזיות מתמקדות סביב השטחים ממערב לגדר בצד הישראלי, לשם הפלסטינאים מתקשים להגיע ולאבד את אדמתם. ניתן לראות את אבני הסימון שמסמנות כאן את הקו הירוק. הקו שעובר בין הנקודות לכיוון מגדל המים הוא הקו הירוק, וכל מה שמשמאל, מזרחית לו, הוא שטח פלסטיני. הגדר, שמדינת ישראל היא המחליטה הבלעדית על מיקומה, נבנתה מזרחית לקו הירוק, ובמקרה שכאן, במרחק של כמה מאות מטרים מהקו הירוק, תוך סיפוח 6,000 דונם מתוך 10,000 של קפין. Now, the wall has taken 6,000 dunams from the land of Kafin. 10,000 people remaining with only 4,000 dunams. Kafin, 10,000 people again, used to be working 80% of them inside Israel. And they are all farmers. We hope that you stand with us for removing this wall, not only planting the trees. Thank you. המבצע הזה שאנחנו עושים אותו היום, פה אנחנו, זה סמל. אז זה איזשהו טקס סמלי של הנטיות האלה עם האנשים שבאו להנה כדי להזדהות עם הפלסטינים ולסבלם ולקשיי חייהם. פעם הבאה שנהיה פה, אנחנו לא נשתול, אנחנו נעקור את חומת ההפרדה. אנחנו לא מבקשים שלום, אנחנו מבקשים קודם כל צדק. שלא הייתה גדר ולא היה כלום, ולמעשה הקימו את מצר שיפקח על המעבר, שיהיה נקודה יהודית, כדי שלא יהיה אפשרות בין משפחות, בין מסר לכפין, שזו אותה משפחה, שלא יהיה אפשרות לעבור. אנחנו לא ביצענו את התפקיד הזה כמו שצריך, לא הפרענו למעברים, ובעקבות כך נוצרה מערכת יחסים מאוד טובה בין כל תושבי הסביבה לבינינו, ולמעשה אני יכול להגיד שאת כל שנות האינתיפאדה הראשונה והשנייה וכן הלאה וכן הלאה אנחנו עברנו פה ללא שום אירוע, ואנחנו 800 מטר מהם. כששמענו על הגדר הזאת, שאתם רואים אותה עכשיו פה, אנחנו ביחד עם כפין למעשה עשינו פעולה משותפת, תייסיר ואני, אני המקבילה של תייסיר, עם תייסיר ראש העיר, אני מרכז המשק, אמנם לי יש רק 500 אנשים לדאוג, לא יש מעל 10,000, יחי ההבדל הקטן, אבל... לסיפוח זה אין כמובן שום קשר לביטחון של אזרחי ישראל המתגוררים בנתניה, תל אביב או ירושלים, אך יש קשר ישיר לחיטתם של עצי הזית, שריפתם ואיבוד מקום עבודתם ופרנסתם של רוב תושבי הכפרים. חוק מתקופת הטורקים, אותו אימצה מדינת ישראל, קובע כי אדמות חקלאיות שלא יעובדו 3 שנים יועברו לשליטת המדינה. מכיוון שחלות על תושבי הכפר מגבלות רבות וקשיים בירוקרטיים וטכניים להגיע לאדמתם בצידה המערבי של הגדר, נראה כי נמצאה שיטה לספח אדמות ולהעבירן לידיים ישראליות.